צילמת את הפנצ'ר? פנצ'ר? מה, הסתברת? עוד לא, לא נפתח הבורג. נפתח פה נראה לי... עשר שנים. רגע, איפה הכי מורסה? זה האומן לאוניד. הנה הוא עם הכובע. זה האומן. זה האומן. זה האומן. זה האומן. זה האומן. זה לא אני. רגע, שניכם. זה ז'אק ז'אנו. זה, זה. זה ז'אק ז'אנו. זה, זה ז'אק ז'אנו. זה, זה ז'אק ז'אנו. מי שיש לו כובע הוא אומן. הוא יש לו כובע. הוא מי שיש לו כובע הוא אומן. כובע ירוק. השתגעת. מי שיש לו כובע ירוק זה האומן. זה הפעם של כנרת מהגלריה ריכטר. שלחו אותו לראות. כן, כן, זה טוב, זה טוב. אני לא יכול לתקן את הפנצ'ר, צריך לחזור היום. מה אני אעשה? אני ופדרו תגיד שלום. אז זה הבית, וזה גם הבית שאני גר בתוכו, וזה המשפחה, אשרי יושבי ביתך, וזה סיפור החיים. וכל העבודות הן בהתחדשות, כל העבודות אצלי הן עבודה אחת גדולה, שכל הזמן אני פשוט מזיז ומעביר דברים ומשנה. זה התחדשות. הכל ביחד אני מחבר אחד עם השני, אני חושב שיהיה איזה עבודה אחת גדולה, שכולה נוסעת לאיזשהו מקום. וכאילו שאני מצלם את עצמי בפרק החיים שעד הרגע הזה. אז יש מלא השפעות, מלא בלבול, מלא נקודות אמיתיות קצת, אבל בסופו של דבר אני אוהב את ההתעסקות עם החומר, סביב חומר וסביב שינוי של החומר, וכל הזמן זה מחומר שאני מוצא. זאת אומרת, זה בלי שמישהו ישתמש בו, ואני נותן לו עוד הזדמנות להתחבר אליי, כי תמיד אספתי זבל, ותמיד עסקתי סביב מה שאני יכול לנצל שוב פעם, אני אוהב. אני אוהב להשתמש בחומר, גם ברזל שהוא כבר היה לו שימוש, או בספרים
שאנשים קראו וכבר זכו, ואני פשוט נותן להם עוד הזדמנות בתוך הפיסול. תראה, כל הדמויות האלה בעצם זה ג'אק ג'אנו, זה אני. זה אני כאיש חכם וצדיק, רבי, שיעלו אליו לרגל. החלום שלי הוא, כי אבא שלי תמיד רצה שאני אהיה רבי, אבל הוא כבר עזב את העולם, והתחלתי לנסות להשתמש במצלמה, שהיא תצלם אותי, אבל עם הומור, זה התחיל בפורים. ואני חושב שהחיים זה כמו פורים. ובגלל שעשינו הצגה בכליל, והתחפשנו מצא חן בעיני העניין של תחפושת, שאני בעצם מחופש, ואני נותן דמויות של כל הרבנים וכל הצדיקים בעולם, שהם בעצם אדם אחד, ואני רוצה, ואני משלב את זה עם העניין של החלודה גם, והדמות שלי נשארת כזה היא בהומור, זה הומוריסטי כולם, שזה בעצם אני ולא אני. הכל זה ניסיון. כל דקה שאני בא לסטודיו, אני מנסה מחדש לראות מה אני עושה. ואני פשוט בודק, אני מנסה למצוא איך אני יכול לשלב את הדמות ההומוריסטית, את התיאטרלית, עם הכבד הזה שנקרא קבר, שהוא צדיק. ואני אוהב את המשפט, דע מאין באת ואין אתה בא לידי עבירה. אם אתה תדע מאין באת, אז כל מה שאתה עושה זה, יש לזה אישור משמיים, זה מעניין. אז שיחקתי עם זה, אני שם את זה, אני עוד לא הגעתי להערה האינסופית של העולם, עוד לא הגעתי, אני כל הזמן בחיפוש, אני כמעט נוגע, אבל אני לא נוגע. כמעט, איך שאני חושב שהגעתי, לא הגעתי. זה מין מישהו עובד עליי. כי כל הזמן אני חושב שהנה מצאתי, אבל לא מצאתי בעצם מחדש. כי אני בא, אני מסתכל, אני אומר, מה, זה אני? זה אני? לא, זה אני. אולי זה אני? לא, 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 זה בטוח שזה, זה, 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 זה. ככה זה עובד. אולי אתה זה החיפוש. יפה. אז התהליך, אני בתהליך, אני ב... מחפש, עובד, מנסה, משלב. וכל הזמן, אלף שנים כיום אתמול כי יעבור. הכל עובר, אני פתאום יכול לחזור לעבר, אני יכול לחזור לעתיד. אפ, הכל זה עובר. אז זהו. כשבאנו לפה, היה רק הר, קוצים עד לפה ונחשים. באיזה שנה? זה היה 1994. קנינו אדמה מהכנסייה פה, מהערבים. והתחלתי, ניקיתי את המקום, ועשיתי פינה קטנה, אוהל, ובניתי חדר. עברנו לגור בתוך החדר ולאט לאט גדלנו. וזה היה כאילו לשבוע אמרתי, אחר כך זה לחודש. פתאום שנה עברה. ופתאום 17 שנה, ואני אומר, מה זה לא יכול להיות 17, איך סבלתי להיות פה 17 שנה. התחלתי להיות בתל אביב, לחגוג כל יום או להיות בעיר. אבל הנה זה עבר. וואלה, זה עבר כאילו חודש. אז קנינו גנרטור, התלקנו, השתמשנו במצברים של אוטו, והלכנו לישון מוקדם, וקמנו מוקדם לעבודה. אבל מה שטוב, ומה שאני שמח, שגם בניתי בית, וגם המשכתי לעשות אומנות, ליצור. שלא נבלעתי לתוך רק עבודה. עכשיו, תמיד השיפור היה סולארי, עכשיו אנחנו עלינו דרגה ויש לנו סולארי. אז דרך הסולארי יש לנו אפילו פריג'ידר,
ויש לנו גנרטור שעושים כביסה. סך הכל בדילוק, זה חיים ממש נוחים. עכשיו? כן, ברוך השם. אבל כן. מה שהיה מת, מה אני... כן, לא, אבל זה הרבה שנים של... אבל טוב שעברתי את זה. כן. זה תענוג. כי מזמין. רק דרך המעשה אדם נהנה ויגיע כפיו. אני אוהב את הכסף שהיה לי עמל, עמל, עבודה. אז זה יופי לעבוד. תשמעי, העבודה זה התפילה. זה התפילה. מי שעובד וגם מתפלל, אז הוא זוכה. מי שרק מתפלל, על מה הוא מתפלל? צריך לעבוד. אז אנחנו עבדנו קצת שבנו. זה היה חוויה. תראי, גרנו בנחלאות בעיר, בצפיפות, הילדים למדו בנישואים. ורצינו קצת לשנות, רצינו משוק מחנה יהודה, איפה שצפוף, למקום פתוח, לראות את הצד השני של החיים. רציתי להישאר שם סביב מוזיאון ישראל, בית האומנים, ושאני אראה את השם שלי כל הזמן, ושאני אפגוש חברים בפתיחה, ואני אגיד, מה שלומך, איך אתה אומנות? ואני אגיד, ראית מה עשיתי, תבוא אליי לסטודיו, ונהנה. אבל יצא מזל כנראה. כנראה זה בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, אומרים. הכל בידי שמיים, אבל בשביל לראות את השמיים, מראית שמיים זה בידיים שלי. אני יכול לראות את השמיים או לא. הבנת? שמן זית של כליל בתוך המגירה, למטה? למטה? יש? ביי. צילמה אותנו בשביל אינטרנט, גלריה כזה, אבל לא חזרתי אליה, שלחו לי טפסים, לא עשיתי כלום. בסופו של דבר אני סביב העבודה שלי, אני מנסה להיות אמיתי. אני בבית כנסת הקטן, ושואל שאלות עם עצמי, ולפעמים אני אמיתי, כן, ולפעמים לא. וטוב שיש תערוכות, ככה אני יוצא החוצה, ומסתכל על עצמי דרך אחרים, שנותנים ביקורת, וככה אתה מתקדם עוד קצת ועוד קצת. תראה, מוזיאון תל אביב לא יציג אותי בחיים. הוא אמר, על גופתו המתה הוא לא יציג את ג'ק ג'אנו. למה ג'ק ג'אנו מציג עניין יהודי, מרוקאי, אומנות שמשתמשת בדת, וזה לא לטובתו, כי אני לא מעתיק מספיק אומנות מחוץ לארץ. אם הייתי מעתיק, כמו שהוא אוהב להראות, והייתי בהשפעה, אז הייתי מצטרף לכל החברותה. זה אחמד דיני ג'אד של ישראל, באומנות, בתרבות הישראלית, שמישהו תופס מקום ושולט על העניין ואין עליו שום דבר. שנים על גבי שנים יושב אדם אחד, מוחק את מי שהוא רוצה ושם את מי שהוא רוצה, וזה אומנות שצריכה להיות אמיתית. אתה יכול לשים את זה, כי זה האמת, אני לא עושה שקר. אומנות בתל אביב, הם רוצים להיות רפליקה, הם רוצים להידמות לתרבות האירופית, הם רוצים להיות כמו בניו יורק סיטי. הם לא רוצים להיראות שעוסקים בזהות של יהודית, הם רוצים להיות מחופשים. לכן כל מה שהוא מושאל ובא באמריקה, הבגדים, התרבות, המחשבה, זה תופס. אבל לחקור ולגעת בדברים הפשוטים שהם סביבך אלפי דורות וממך, הם לא אוהבים את זה. גם הגלריות הן עוצבות כמו בחוץ לארץ, בסעור, גם במחשבה, גם בביקורת. אז כל החינגה הזאת היא בעצם, זה לא של ארץ ישראל, זה של אמריקה.